אל מקום טוב יותר, כדאי למהר, הראשון בעשייה עם חזון ותושייה. אם רוצים לשנות ועתיד טוב לבנות, נועם ג'ומעה לרשות בית שאן. השינוי כאן נחוץ והגיע הזמן לראש עיר חדש לבית שאן. לראש עיר חדש מנועם לבית שאן. אל מקום טוב יותר, כדאי למהר, הראשון בעשייה עם חזון ותושייה. אם רוצים לשנות ועתיד טוב לבנות, נועם ג'ומעה לרשות בית שאן. השינוי כאן נחוץ והגיע הזמן לראש עיר חדש לבית שאן. לראש עיר חדש מנועם לבית שאן. אל מקום טוב יותר, כדאי למהר, הראשון בעשייה עם חזון ותושייה. אם רוצים לשנות ועתיד טוב לבנות, נועם ג'ומעה לרשות בית שאן. השינוי כאן נחוץ והגיע הזמן לראש עיר חדש לבית שאן. לראש עיר חדש מנועם לבית שאן. אל מקום טוב יותר, כדאי למהר, הראשון בעשייה עם חזון ותושייה. אם רוצים לשנות ועתיד טוב לבנות, נועם ג'ומעה לרשות בית שאן. השינוי כאן נחוץ והגיע הזמן לראש עיר חדש לבית שאן. לראש עיר חדש מנועם לבית שאן. אל מקום טוב יותר, כדאי למהר, הראשון בעשייה עם חזון ותושייה. אם רוצים לשנות ועתיד טוב לבנות, נועם ג'ומעה לרשות בית שאן. השינוי כאן נחוץ והגיע הזמן לראש עיר חדש לבית שאן. לראש עיר חדש מנועם לבית שאן. אל מקום טוב יותר, כדאי למהר, הראשון בעשייה עם חזון ותושייה. אם רוצים לשנות ועתיד טוב לבנות, נועם ג'ומעה לרשות בית שאן. השינוי כאן נחוץ והגיע הזמן לראש עיר חדש לבית שאן. לראש עיר חדש מנועם לבית שאן. אל מקום טוב יותר, כדאי למהר, הראשון בעשייה עם חזון ותושייה. אם רוצים לשנות ועתיד טוב לבנות, נועם ג'ומעה לרשות בית שאן. השינוי כאן נחוץ והגיע הזמן לראש עיר חדש לבית שאן. לראש עיר חדש מנועם לבית שאן. אל מקום טוב יותר, כדאי למהר, הראשון בעשייה עם חזון ותושייה. אם רוצים לשנות ועתיד טוב לבנות, נועם ג'ומעה לרשות בית שאן. השינוי כאן נחוץ והגיע הזמן לראש עיר חדש לבית שאן. לראש עיר חדש מנועם לבית שאן. אל מקום טוב יותר, כדאי למהר, הראשון בעשייה עם חזון ותושייה. אם רוצים לשנות ועתיד טוב לבנות,
ג'ומעה לראשות בית שאן. השינוי כאן נחוץ והגיע הזמן לראש עיר חדש לבית שאן. לראש עיר חדש מנועם לבית שאן, אל מקום טוב יותר כדאי למהר, הראשון בעשייה עם חזון ותושייה. אם רוצים לשנות ועתיד טוב לבנות, נועם ג'ומעה לראשות בית שאן. השינוי כאן נחוץ והגיע הזמן לראש עיר חדש לבית שאן. לראש עיר חדש מנועם לבית שאן, אל מקום טוב יותר כדאי למהר, הראשון בעשייה עם חזון ותושייה. אם רוצים לשנות ועתיד טוב לבנות, נועם ג'ומעה לראשות בית שאן. השינוי כאן נחוץ והגיע הזמן לראש עיר חדש לבית שאן. לראש עיר חדש מנועם לבית שאן, אל מקום טוב יותר כדאי למהר, הראשון בעשייה עם חזון ותושייה. אם רוצים לשנות ועתיד טוב לבנות, נועם ג'ומעה לראשות בית שאן. השינוי כאן נחוץ והגיע הזמן לראש עיר חדש לבית שאן. לראש עיר חדש מנועם לבית שאן, אל מקום טוב יותר כדאי למהר, הראשון בעשייה עם חזון ותושייה. אם רוצים לשנות ועתיד טוב לבנות, נועם ג'ומעה לראשות בית שאן. השינוי כאן נחוץ והגיע הזמן לראש עיר חדש לבית שאן. לראש עיר חדש מנועם לבית שאן, אל מקום טוב יותר כדאי למהר, הראשון בעשייה עם חזון ותושייה. אם רוצים לשנות ועתיד טוב לבנות, נועם ג'ומעה לראשות בית שאן. השינוי כאן נחוץ והגיע הזמן לראש עיר חדש לבית שאן. לראש עיר חדש מנועם לבית שאן, אל מקום טוב יותר כדאי למהר, הראשון בעשייה עם חזון ותושייה. אם רוצים לשנות ועתיד טוב לבנות, נועם ג'ומעה לראשות בית שאן. השינוי כאן נחוץ והגיע הזמן לראש עיר חדש לבית שאן. לראש עיר חדש מנועם לבית שאן, אל מקום טוב יותר כדאי למהר, הראשון בעשייה עם חזון ותושייה. אם רוצים לשנות ועתיד טוב לבנות, נועם ג'ומעה לראשות בית שאן. השינוי כאן נחוץ והגיע הזמן לראש עיר חדש לבית שאן. לראש עיר חדש מנועם לבית שאן,